שלום. שלום. לפני שלושה שבועות הגעתי לאורן, למען האמת סבלתי נורא מהגב. הייתי שבר כלי. עברו שלושה שבועות וברוך השם המצב שלי השתפר מקצה לקצה. לקחת כדור אחד כל שלושה ימים זה משהו שאצלי זה נדיר. ותודה לאל, אני ממש מודה לו. מבקש ממך אישור, פשוט אני עושה כל פעם מאמרים, נשים אותך איתי ביחד, בסדר? מצוין. אין בעיה. שום בעיה. תודה רבה לך. תודה.